ויאמר ללבן, אם כן לבן השיג את יעקב, והוא אמר לו למה ברחת, נכון? ככה הוא בא בטענות אליו, למה ברחת? ויען יעקב ויאמר ללבן, כי יראתי, כי אמרתי פן תגזול את בנותיך מעימי, עם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה נגד אחינו, אקר לך מה עימדי וקר לך. ולא ידע יעקב כי רחל גנבתה. טוב, ויען יעקב, אומר רש"י וכו', השיבו על ראשון ראשון שאמר לו ותנהג את בנותיי. מה הכוונה? הכוונה היא שלבן כשהשיג את יעקב הוא בא אליו בכמה טענות. פסוק כבב, יש לכם את פסוק כבב בחומש? יש. יש לכם חומש עם פסוק כבב? מצוין. ויאמר לבן ליעקב, מה עשית? ותגנוב את לבבי, ותנהג את בנותיי כשבויות חורב. למה נחבאת לברוח ותגנוב אותי, ולא הגדת לי, ואשלחך בשמחה ובשירים ותוהו וכינו? אלו היו הטענות של לבן נגד יעקב. מה עושה עכשיו יעקב? מתחיל לענות לו. מישהו בא אליו אליך בטענות, אז צריך לענות. אדם צריך להיות נקי. מישהו בא, אומר לך, כך עשית וכך עשית וכך עשית. זאת אומרת, אין בעיה, אני אענה לך. עכשיו יש כלל, איך רואים חכם? פרקי אבות. ראשון ראשון, הוא עונה ראשון. נכון, החכם עונה על ראשון ראשון, שני שני, שלישי שלישי. אתה בא אליי עם רשימה של טענות, אז אני אענה לך לפי הרשימה בצורה מסודרת, נכון? זה מה שאומר לנו רש"י. השיבו על ראשון ראשון, שאמר לו בפסוק כבר, מה אמר לו? הוא אמר לו שם וזה, ואומר, מה עשית? ותגנוב את לבבי ותנהג את בנותיי כשבויות חרב. כלומר, חטפת את הבנות. אז הוא עונה לו, הוא אומר לו, כן, אני אגיד לך למה. כי יראתי, כי אמרתי פן תגזול את בנותיך מעימי. זה מה ש... למה התנהגתי בצורה כזאת? בגלל הפחד. הרב בביאו, כי יראתי, לבן טען כנגד יעקב, שתי טענות. למה ברחת בלי להגיד כלום? ולמה גנבת את אלוהי? זאת הייתה הטענה הנוספת. גם גנבת את בנותיי, גם גנבת את אלוהי. כל זה מהלך, הוא כבר בשבוע שעבר, הוא הסביר לו שזה לא בגללו שהוא ברח, ועכשיו הוא בא אליו בטענות. נכון. אז הוא עונה, יעקב, בסדר, בוא נענה לך. בסדר. יעקב בדבריו מתייחס לשתי השאלות ועונה עליהן לפי הסדר שנשאלו. כאן הוא מסביר מדוע ברח בלי להודיע, ובפסוק הבא הוא מתייחס לטענת הגניבה, פסוק למד א', למה הוא ברח. יעקב מסביר למה הוא ברח, זה פסוק למד א', ופסוק למד ב', למה, מה אתה בא אליי בטענות שגנבתי לך את אלוהי? לא, אחרי אדם לא מתבייש, אגב, להגיד דבר כזה. במי הסקינת? במי הסקינת? אדם לא מתבייש להגיד, גנבת את אלוהי. זאת אומרת, אפשר לגנוב אותך. זה לא יומן. אז התורה כמובן מלמדת אותנו להתבונן ולהסתכל איך החכמים, איך אבותינו הקדושים ידעו לסדר את הדברים. אלוהי, הם חשבו שהאובייקט הזה יש לו כוח. כן, כן, אנחנו הבנו את זה.
אבל אדם לא מתבייש להגיד דבר כזה? למה? גנבת את אלוהי? לא. חשבתי שהם אמורים לשמור עליו. מתברר שהוא צריך לשמור עליהם. ופה גילית מה זה עבודה זרה. זה מה שאברהם עשה לא, את ההיגיון של לבן אנחנו מבינים. רק אנחנו מסבירים שזה היגיון של טיפשים. ברור, אבל הם חיו בעולם של טיפשות, וזה הערכים שלהם. לפי הערכים שלהם, כל פסל של, של עץ, יש לו לעצמו כוח. איך? הוא מין. אז לא קחת את הכוח שלי לעצמך. מה, זהו, כך הוא מין. אני רוצה להתעכב רגע במה שמסביר עכשיו שלום. שלום מסביר לנו דבר היסטורי, בסדר? ההיסטוריה של עבודה זרה. ההיסטוריה של אותה תרבות, בסדר? ההיסטוריה של אותה תרבות, האדם האמין שהפסל הזה והפסל הזה והפסל הזה והפסל הזה יש לו כוח, ואם אתה לוקח אותם, הלך ממני הכוח. בסדר, הבנו את ההיגיון. תראו, אני רוצה להסביר לכם. אחד מן התפקידים הגדולים של התורה, מהתפקידים הגדולים של התורה, זה להפוך אותנו לאנשים נורמליים. הגיוניים לפחות. נורמליים. אני אומר לך, אני בטוח שמה ששלום יגיד, זה כל פרופסור להיסטוריה של העולם העתיק, כך הוא יגיד. במקום מסוים לימדתי מגילת אסתר. כן? ואחרי שאחשוורוש התעורר מהכעס שלו והשיגעון שלו, בסדר? צריך להחליף את ושתי. להחליף את ושתי, נכון? מה עושים כדי להחליף את ושתי? עושים כל הבנות וכל תחרות יופי. אוספים כל נערה שמסתובבת בממלכה, וכל הבנות האלה, הבחורות האלה, מכניסים אותם לבית ארמון סגור ומסוגר, ואדון אחשוורוש לילה אחרי לילה בודק כל אחת ואחת. עכשיו אנחנו מדברים במאות, אולי באלפים. בסדר? ולא מצא חן בעיניו. מתברר שאף אחד לא מצא חן בעיניו. אדון הזה יש לו הרבה דרישות. אף אחד לא מצא חן בעיניו. מה קרה עם כל הבנות האלה? לפח. לפח. כלי חד פעמי. מה עושים כשגומרים להשתמש בכלי חד פעמי? לפח. זהו, נגמר. עכשיו, כשהסברתי את הדבר הזה, מי שהיא אומרת לי, אבל ככה היה מקובל, וככה היה נהוג. זה עוד אישה ש... ככה, ככה בפרס היה מקובל ונהוג. אמרתי, את מבינה מה שאנחנו שומעים עכשיו? זאת אומרת, אותי זה מקפיץ לא עד לתקרה. גועל נפש. הגועל נפש הזה, הלכלוך הזה, הזוועה הזאת, אותי זה מקפיץ עד לתקרה, עד לשמיים. מישהו אחר יבוא להגיד, ככה היה מקובל, מה קרה? ככה נהגו? זה מה שהיה מקובל, אלו היו נורמות באותה תקופה. אמרתי עכשיו, בוא נלך לאבות ולאימהות שלנו. בוא נראה מה זה בית. בוא נראה איך שרה הופכת להיות משרי לשרה. מה התכונות שהיו בה? איך אצלנו בונים משפחה? איך אצלנו בונים אומה? אתה מבין למה יש תורה? למה באים לספר לי את הזוועה הזאת במגילת אסתר? אני צריך עכשיו לשמוע את הזוועה הזאת במגילת אסתר? את זה אני צריך לשמוע? אני צריך לקחת ספר מהתנך ולשמוע את הגועל נפש של המנובל הזה?
כן. כדי שמה? שתדע מי נורמלי ומי לא נורמלי. כי אם אתה לא תדע, אתה תחשוב, שמה, ככה מקובל באותה תקופה, מה יש, מה יכול להיות? ככה היה מקובל בימי אחשוורוש, ככה היה מקובל בימי הרומאים, ככה היה מקובל בימי לואיס 14, ככה מקובל, מה לעשות? מה מקובל? זאת הרמה שאנחנו מצפים שתהיה באנושות? זה בדיוק מה שהתורה רוצה לעשות לנו. היא אומרת, גנבת את אלוהי, ככה היה מקובל. אבל אתה שומע את המילים? אתה שומע את המילים? מה זה נגנבת את אלוהי? גונבים אלוהים? ואם האלוהים גנבו אותם, הם כבר לא שומרים עליך? אתה לא שם לב? זה בדיוק חוזר לסיפור של אברהם אבינו. הוא אומר לזקן, תגיד לי, מה אתה משתחווה? למי? פסל. אתה יודע מתי הפסל הזה יצא? עכשיו לפני שעה מהתאור. ואתה בן לא יודע כמה עשרות שנים ואתה משתחווה לו? אתה לא רואה את ההיגיון? אנחנו חייבים ללמוד תורה כדי להיות אנשים שפויים, נורמליים. גם היום תדעו לכם, מנסים להביא אותנו למחשבה שאולי לא, יש כל מיני אופציות וכל מיני אפשרויות וכל מיני שיטות וכל מיני תרבויות וכל מיני קלקולים בעולם, הכל אפשרי. התורה היא מחייבת אותנו לחשוב, נכון, נכון, שנהיה, נדע שאנחנו הנורמלים, אנחנו הנורמלים. מה זה הסיפור הזה? גנבת את אלוהי. כן, מעניין, אז תתלונן במשטרה, תגיש תלונה, בסדר? תבוא למשטרה, תמלא תלונה. מה קרה, מה גנבו לך? את אלוהי, את אלוהי. מה אתה אומר? בוא נכתוב, גנבו את אלוהיו. סעיף חדש. סעיף חדש, בדין הפלילי. אנחנו צריכים להיות נורמליים. כשאומרים שככה, ככה היה, זה לא אומר שככה היה, זה בסדר. אומרים ככה היה ומזעזים. כן, אז זה מה שאני מתכוון. טוב, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. לא יחיה, יעקב לא ידע, ביור, יעקב לא ידע שרחל גנבה את התרפים, וסבר שלבן מעליל עליו עלילות. לא קראנו את רש"י? קראנו את רש"י? לא קראנו את רש"י? אז בוא נקרא את רש"י, צודק, למד ב', לא יחיה, ומאותה כללה מתה רחל בדרך. זה כללה של יעקב שהוא מעניין? כן, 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 כן. כי יעקב בלי להסס אמר, לא יכול להיות שאצלי זה קרה דבר כזה, ואז הוא אמר, אם באמת זה ככה, לא יחיה. הוא גזר לעצמו. איי, איי, איי. אומר לנו רש"י, אדם צדיק צריך מאוד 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 להיזהר בדבריו. אחד מן הדברים, לא להגיד דברים כשאתה לא בטוח, אלא נבדוק, נראה לי שלא, ייתכן, אולי, אבל כשאתה גוזר דבר כזה, הקדוש ברוך הוא מקיים, גם אם זה... בדיוק, צריך מאוד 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 להיזהר ממה שהאדם אומר. אני לפעמים שומע אנשים שאומרים דברים על עצמם, ואני אומר חבל. אני לא אומרים דברים כאלה. זה לא, זה אתה צריך מאוד להיזהר. המילים זה לא סתם דברים. למילים יש משמעות, למילים יש תוכן. יש משקל למילים. ואם אחר כך יתברר שזה כן קרה, אם זה אחר כך מתברר שזה כן קרה, מה יהיה? יעקב, דקה נקרא את הסיפור. יעקב לא ידע שרחל גנבה את התרפים, וסבר שלבן מעליל עליו עלילות, ומשום כך גזר גזרה, והודיע שמי שגנב אותם ימות, הוא כל כך בטוח,
שהוא מבחינתו ברור, הואיל הוא באמת רחל, הואיל הוא באמת רחל גנב אדם, נמצא שיעקב קילל למעשה את רחל, ומשום כך היא מתה בדרך. אגב, ככל שאדם הוא יותר קרוב ויותר קשור, זה יותר מסוכן. אם מישהו עכשיו יקלל את הסינים, יכול להיות שזה יעשה משהו. אבל אם אדם אומר דברים שמאוד קשורים אליו, כן? אתם יודעים מה שאומרים חכמים. אדם יכול להזיק לעצמו יותר ממה שאחרים יזיקו לו. אתם מכירים את הכלל הזה? הכלל אומר ככה. מה שאדם יכול לגרום לעצמו, זה יותר גרוע ממה שאחרים יכולים לעשות לו. זה מתקשר למה שלמדנו אתמול עם האירורים. נכון. זאת אומרת, צריך מאוד להיזהר. כי האדם, כשהוא פועל נגד עצמו, אין מי שיגן עליו. מישהו בא להזיק, אתה יכול להגן על עצמך, אתה מכיר, יש לך דרכים, אתה יודע איך להתגונן וכו', נכון? אבל אם אדם מזיק לעצמו, מי ישמור עליו? הוא מזיק לעצמו. מי ישמור עליו? אף אחד לא יכול לשמור עליך, כי אתה מזיק לעצמך. אתה לא, אתה לא ציקלונן במשטרה על עצמך. דברים שצריכים להיות מודעים. אנחנו צריכים להיות מודעים. מה שאדם יכול להזיק לעצמו, יותר גרוע ממה שאחרים יכולים להזיק לו. אז תגיד. אז הסתדר. כן, יעקב אומר משהו, הרי הכוח בא מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא השולט, הוא קובע. והוא יודע המחשבות הפנימיות של יעקב. הוא לא מתכוון שיחל יריק. קיצור, שלום שואל שאלה גדולה. הוא אומר, מה אכפת לי מה שאדם יאמר? מה, איזה מין משקל? לפי טענתך, אין שום משמעות לברכה, שום משמעות לכללה, שום משמעות לתפילה. זו שאלה מפורסמת מאוד מה שאתה שואל. מה אתה מתפלל? אם מגיע לך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך. אם לא מגיע לך, ממילא הקדוש ברוך הוא יודע מי אתה, הוא לא ייתן לך. אז בשביל מה אתה מתפלל? מה, כל התורה כולה מלאה ממה? מברכות. ונברכו בך כל משפחות האדמה, מברכך ברור, מקללך ארור. מה זה משנה? ואיסור כללה. אסור לקלל. יש רשימה שלמה בתורה של אנשים שאסור לקלל. מקלל אביו ואמו. למה מות יומת? שיגיד מה שהוא רוצה, מה זה מות יומת? לא תאור נשיא בעמך. יש המון המון דברים. המון התורה לא מפסיקה לדבר על ברכות כללות. למה יעקב וסב רוצים לקבל את הברכה מיצחק? מה שמגיע לכל אחד, יגיע לכל אחד. מה שלא יגיע, לא יגיע. מה זה כל הדברים האלה? מעמידים אדם על כללה. מעמידים אדם לדין על כללה. המקלל. בתורה, הוציאו אותו להורג. בסדר, הוא אמר מילים. גם נאמר, לא תקלל חרש. לא תקלל חרש בעמך. זאת אומרת שבאמת יעקב עשה חטא כשהוא אמר את זה. אז שמואל אומר, כשיעקב התנהג בצורה כזאת, הוא פעל בצורה לא נכונה. יש לזה תוצאות. זה פירוש ראשון. אתה אומר דבר שאסור לך להגיד אותו, ולכן זה יגרום נזק. העובדה שאתה מדבר בצורה כזאת, זה צורה לא נכונה, זה גורם נזק. זה דבר ראשון. דבר שני, יש עניין שאנחנו צריכים להיות מודעים לו. מה קרה? מה מודעים? למה מודעים? מודעים לזה שלפעמים יש לדון את האדם. אפשר לדון אותו לכף זכות, אפשר לדון אותו לכף חובה.
בכל אחד בטוח, בטוח, שאפשר לדון אותו רק לקו זכות? לפעמים אדם עושה טעות. לפעמים אדם עשה דבר מעשה לא נכון. לא יודע מה. עכשיו ככה. בינתיים כלום, אבל אם אתה בא ואתה אומר מגיע לו למות, אומרים בשמיים, האמת שזה נכון. אז למה עד עכשיו לא? כי עד עכשיו היו לו זכויות ולימדו עליו זכות. יש סיפור מפורסם עם רבי חנינה בן דוסה, עם איך קוראים לו? חופך שיחין. זה יחזור, בלי עזרת השם. בקיצור, הבת שלו היה אדם אחד צדיק, בסדר? והאדם הצדיק הזה, מה הוא היה עושה? הוא היה חופר בורות כדי שלעולי רגל יהיה מה לשתות בדרך. הצדיק הזה עושה דברים בשביל הציבור חינם. יום אחד הבת שלו התקרבה לבור, נפלה בתוך הבור, ואף אחד לא הצליח להוציא אותה משם. ואז שמעת על זה. אז חנניה חופך שיחין, אני חושב שקוראים לו, ואז פתאום שמעו צעקות, צעקות, נורא, והיום הגרה. מה קרה? רבי יוחנן בן דוסה שמע, אומר, מה קרה? סיפרו לו מה שקרה. הוא אמר, לא יכול להיות, לא מגיע לו. הוא חופר בורות בשביל הציבור. בשביל הציבור. הוא מזכה את הרבים. לא יכול להיות. הוא גמר להגיד את המשפט הזה. הגיע שליח אומר, רבותיי, היא ניצלה. מה? כן. יש שתי גרסאות איך היא ניצלה. יש גרסה שהיה שמה עז עם קרניים מאוד ארוכות, והיא ניטלה, והעז הרימה את הראש, וככה היא יצאה מן הבור. ויש גרסה אחרת שבא בן אדם, אף אחד לא יודע, נעלם, הוציא אותה משם. אומרים המקובלים, היא ניצלה בזכות מה שאמר רבי חנניה בן דוסה. לא יכול להיות. הוא אמר לא יכול להיות. לא יכול להיות. וזה לא היה. לא יכול להיות. לא ייתכן. לא, אז לא היה. זאת אומרת, המדרגה צריכה להיות מדרגה שיש לך להטות את הכף לצד הטוב. כותב את זה הפלא יועץ על הערך שנקרא סנגוריה. אנחנו באופן כללי צריכים תמיד ללמד סנגוריה, לא על אויבינו, אבל אנשים הטובים, אנשים ללמד סנגוריה, זה מטה את הקו. עכשיו ביון הוא מסביר דברים מאוד מיוחדים. לא יחיה, זאת טרגדיה עצומה. יעקב בעצמו גורם את מיטתה של רחל, אהובתו. מה ההסבר לעניין הזה? זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, עכשיו מתלבטים. איך זה קורה הדבר הזה, התקלה הזאת, איך קרתה התקלה הזאת? פה הוא נותן הסבר רמה אחרת. כבר ראינו לאל שרחל היא כללית, היא כלל אוניברסלית, הנה עכשיו הוא מסביר, דואגת לכל העולם, ואילו יעקב מידתו להפך, הוא פרטי ועושה לביתו, הוא דואג למשפחה ומקים את בית ישראל. רחל נפלה קורבן מתוך עיסוק באידיאל שלה. היא גנבה את הטרפים כדי להחזיר את לבן בתשובה. אך ההתעסקות הזאת מסוכנת לאומה הישראלית. ולכן יעקב שמהותו היא בניין בית ישראל, דווקא הוא נמצא בשוגג אחרי על מותה של רחל.
מה הוא מסביר? מסביר דברים אחרים לגמרי, ברמה אחרת. ההסבר של הרב בוצ'קו הוא ההסבר הבא. יעקב, הוא אומר עכשיו, אנחנו מתנתקים מלבן. הולכים, בוכים, לא נשאר. ניתוק. למה? כי עכשיו אנחנו חוזרים לארץ ישראל, יוולד בנימין, אנחנו חייבים קודם כל לבנות את עם ישראל מבפנים. לא מתעסקים עכשיו עם אף אחד, לא עם לבן ולא עם עשיו. התפקיד שלנו קודם כל לבנות עם חזק, עם סגולה מכל העמים, עם קדוש. בשביל זה לסגור חממה, כדי שמתוך זה תצמח אומה שהיא תהיה מאוד מאוד חזקה באמונתה, בתורה, במצוות, בתרבות, בלי מגע עם אף אחד. כמו שכשאתה מגדל צמח, אתה מנתק אותו, אתה מבודד אותו, שם אותו בחממה, מנותק מבחוץ, סגור, בית יעקב. אנחנו... רחל, הנטייה שלה הייתה שונה. הנטייה של רחל זה צריך להשפיע. צריך, בדיוק, צריך להשפיע, צריך להשפיע, צריך להתרחב. נכון, יפה מאוד. רחל ילדה את יוסף. ומי זה יוסף? משביר לכל הארץ. מה עושה יוסף? משפיע על כל העולם. נכון? זה רחל, זה הכוח שלה. הכוח של רחל זה יפה מאוד, יפת תואר, טובת מראה. היא השפעה כלל עולמית. בסדר? רחל עושה מעשה. המעשה של רחל לקחת את הטרפים. בסדר? כוונתה טובה. הכוונה היא טובה. מה עם המעשה? זאת אומרת, אבל אם הטרפים זה אבל אבלים, אז מה את לוקחת אותם? לא, אני רוצה להציל את האבא מהאמונה בדברים האלה. זה תחת איזה סטרה. אם את לוקחת אותם ואת גונבת אותם ואת מחביאה אותם, מה זה אומר? שהשפע זה ערך, יפה מאוד. ומה פתאום אתה... לא, שיש לזה ערך. מה את לא קפת את זה? מה את מתעסקת בתרבות של לבן? אתם מבינים? מה אתם מתעסקים? זה כאילו עכשיו אתה אומר, תשמע, יש הרבה סוגים, אני רוצה להקים מוזיאון לעבודה זרה. בסדר? יקימו מוזיאון לעבודה זרה. יש כמה. כל סוג, יש כמה. יביאו סוגי עבודה, אתה יודע, אנחנו רוצים, זה. יביאו מכל העולם דוגמה מכל עבודה זרה של כל העולם. יקימו מוזיאון כזה לעבודה זרה. מה זאת אומרת אתה מקים? עבודה זרה צריך לסחוף. עבודה זרה צריך לחלות. לא ידבק בידיך מאומה מן החרם. שקץ תשקצנו, תאב תתאבנו. לא תשמע, יש צד... תרבותי. כן, יש צד תרבותי, מוזיאון האדם, אתה יודע, צריך שידעו, שיקירו. זה כמו שאתה הולך למוזיאון ישראל, למוזיאון המקרא, אתה תראה שם סוגים של פסלים שהיו בזמן המצרים. פעם אחת הייתי שם במוזיאון, הייתה תערוכה. במקרה הזדמנתי, הייתה תערוכה של פסלים ומסכות שהביאו מתאילנד.
זוועה כזאת, לא נשארתי, שמע דקה. זוועה. מסכות מפחידות, והביאו את זה מן הכפרים שם. אתה לא מאמין. איזה פחד. ואנשים חיים עם זה. קמים בבוגר, נותנים אוכל. אז רחל היא כוונת הטובה להציל את לבן. היא רוצה להציל את הבא שלה, אבל יש צד לא נכון בזה. ויעקב, באותו רגע שהוא אמר את הדבר הזה, בום, זה נתפס. אישית זה קשה. מה? אישית זה קשה, אבל זה כבר לא סיפור אישי. נכון, יפה. בסוף הרי רחל היא הכי אהובה על יעקב, אבל יעקב לא מסתדר עם החלק הזה. החלק הזה אומר, לא עכשיו, לא עכשיו, גברת לא עכשיו. לא מתעסקים עכשיו בתרבות של העמים. התרבות של העמים נשאיר לאחר מכן, בסדר? לא עכשיו. עכשיו אנחנו צריכים לבנות את עצמנו. זה אהבת האומה, זה כבר לא אנשים פרטיים. בדיוק, זה לא סיפור פרטי, זה לא סיפור אישי. כן, יליון. הסיפור הזה, זה קשה לי להבין את זה. למה זה קשה? כי רחל עד עכשיו הייתה גרה אצל אבא שלו, ועד עכשיו כנראה לא הצליחה להתרחק אותו מהעבודה זר. ופתאום כשהיא רוצה ללכת עכשיו, היא לוקחת את זה בכוונה שהוא יפסיק. אבל דבר אחד, מה שלא הצליח עד עכשיו, את חושבת שיצליח אחר כך? זה דבר אחד. ודבר השני, מה אכפת לו שלא יהיה עכשיו, אפילו שלא מוצא, הוא לוקח משהו אחר. אחר כך, אותו דבר, זה כמו מישהו שמאבד משהו, הוא הולך לקנות משהו אחר. אז בשבילו, אז זה עבודה זרה. זה הפסל. הוא קונה פסל אחר וגמר. זאת אומרת, אני לא מבין את הסיפור הזה, ודווקא בזמן שהם רוצים לעזוב את המקום, בלי שלא יהיה עוד קשר ביניהם, איך היא יכולה לבדוק אחר כך שהיא הצליחה בעבודה שלה, הוא לא הצליחה. אז זה הלימוד. יש משהו... זה הלימוד לאן... סיפור, אני לא מבין. זה להראות לנו איך להתנהל. לפי ההיגיון, אני חושב ש... אני לא רואה את ה... בנפיזם עכשיו. תגיד לי, אתה יודע שלפני כמה שנתיים נשרפה הכנסייה המרכזית בפריז? יש יהודים שתרמו לשמעת על זה או לא? יש שתרמו לשתף את זה. עכשיו אתה תבין, בוא נסביר לך, אתה תבין. הכנסייה הזאת זה מבנה דתי או מבנה תרבותי? גם וגם. תלוי למי. זה גם וגם. מה? אדריכלות מופלא. בשביל הגויים זה מבנה דתי. הכנסייה הזאת זה נכס דתי או נכס תרבותי? כשמה כן, זה כנסייה. אני חושב שזה דתי. אתה חושב שזה נכס דתי, נכון? זאת אומרת, זה מסמן את הנצרות ואת המקום המיוחד של צרפת בקשר שלה עם הנצרות, ומכל העולם באים תיירים, ודבר ברור שלא יהיה מצב שיטיילו בפריז ולא ילכו לראות את זה. אין דבר כזה. כל תייר מיפן, מסין, מאפריקה, מאמריקה מגיע לפריז, יש לו מורה דרך, נכון? עושים לו סיור בפריז, נכון? מביאים אותו לשם או לא? רגע, תכף אתה תבין, רק רגע למה אני מסביר לך את זה, בסדר? זה נכס דתי, אתה אומר, אבל בעולם אומרים לא נכון, זה נכס תרבותי, זה לא נכס דתי. אבל זה גם יופי. אוקיי, יו, או, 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 יפה, יפה, יפה.
אתה אומר, זה יפה, זה מבנה מיוחד, הוא גדול, הוא גבוה וכולי, נכון? השבוע דיברנו על זה, ששם שרפו חבדלת עגלות של תלמוד. זה בעניין יפה. בעניין יפה, בטח. אז אתה עכשיו מתחיל להתלבט. כי פתאום אתה אומר לי רק רגע, אולי זה לא רק דתי, אולי זה גם תרבותי. כי זה בניין יפה, גבוה, השקיעו, זה מסמן את צרפת, זה מלפני, הבניין הזה יש לו כמה, 800 שנה. שמע, זה לא צחוק. לכן אני מבין למה תיירים מכל העולם באים לשם, נכון? והולכים לשם, וכשהוא נפגע, ימלא, מה נפגע? ויש אפילו יהודים שהזדעזרו. ויש אפילו יהודים שאומר דן, תרמו, ואמרו, מה, זה נכס. אתה בדקת? מה אמרו על היהודים בבניין הזה? יש פסל של הסינגוגה. זה לא שם. גם שם, גם שם, גם שם. גם שם, אומר יהודה, חשבתי רק בשטרסבורג. לא, גם שם. אז אומר יהודה, אפילו יש שם פסל שמסמן את הסינגוגה. יפה, עוד יותר טוב, כמובן עם עיניים סגורות. אגב, לא הבנתי, זה נכס תרבותי או זה נכס דתי? אתה תחליט. איך מתייחסים לזה? ואם הדבר הזה נשרף, אתה אומר, מה, צרפת? בלי זה אין פריז. בלי זה אין פריז. בלי זה, בלי מגדל אייפל אין פריז. בלי הבניין הזה אין פריז. אין. צריך לשמור על זה, צריך לטפל בו, צריך לשקם אותו. אבל אתה לא שומע מה שאתה מדבר. כי הנכס הזה, למה הוא שימש? מה הוא סימן? למה הלכו לשרוף את 24 עגלות של התלמוד דווקא מול הבניין הזה? ואז מישהו אמר, למה אתה עושה קשר בין הדברים? אין שום קשר בין זה ששרפו את ה-24 עגלות של התלמוד בכיכר שם מול הכנסייה הזאת. זה לא, זה במקרה. שרפו את זה במקרה שם. יכלו היו לשרוף את זה, נגיד, באיזה מקום אחר בנורמנדי. לא, שרפו את זה שם. אז אנחנו בדיוק נמצאים בנקודה הזאת פה. כשאתה לוקח, אתה שאלת למה רחל, היא לא עשתה עם זה שום דבר בזמן שאבא, היא הייתה אצל אבא שלה. היא הייתה אצל אבא שלה, היו לה לפחות כמה בעיות. בעיה ראשונה, בינתיים חיים אצלו. חיים אצלו. כשאתה חי אצל האדם, אתה תלוי בו. אין סיכוי שאתה יכול לנטרל ולטפל. כי אתה אצלו. אתה אורח. מה שאתה לא תגיד, אתה אורח אצל לבן. זה בעיה ראשונה. בעיה שנייה, יכול להיות שאנחנו חוזרים לסיפור של אליעזר. כשאליעזר הגיע, בסדר? אז רבקה אומרת, בוא אלינו הביתה. אומר, רק רגע, סליחה, אני יכול לשאול שאלה? כן. הבית נקי? מה זאת אומרת? אתה שואל שאלה כזאת לא יפה. אנחנו כל יום שוטפים את הבית. לא הבנת אותי. הבית נקי. הכוונה, אין שם עבודה זרה, כי אלינו נכנס לבית של עבודה זרה. אנשים סיפרו לי שהם הלכו לנסיעה, היו באיטליה. הלכו לבית מלון. נכנס לחדר של הבית מלון, מעל כל מיטה צלב. תרבות. תרבות, זה תרבותי, זה בסדר. אמרתי, מה עשית?
הוא אומר לי, תשמע, לא ידעתי, התלבטתי, מה לעשות? בסוף לקחתי את זה, שמתי את זה מתחת למיטה. זה לא טוב, זה לא טוב. כי אחר כך צריך לשים את זה חזרה. מה עשית בגלל זה? זה עדיין שם. אתה מבין את ה... הבנתם את הסיפור? זה הסיפור! סיפור! רק שבעים סיפור! אתה מבין איפה? תרבותי, דתי. אז בזמן שאנחנו אצל לבנה, אז אומרת רחל, עכשיו אנחנו יוצאים מפה. אולי ננסה לנקות את ה... אולי נשאיר את הבית נקי. אולי נצליח להשפיע משהו. אולי נשאיר נכסים אמיתיים וניקח את הדברים המדומים. תבוא ותגיד, מה את לוקחת את זה? הבעיה, על זה אנחנו עכשיו מדברים. מבחינת יעקב אבינו... לא יכול להיות שיש איתי דברים כאלה. אתם מבינים את ההחלטיות של יעקב אבינו? אני לא לוקח איתי שום דבר שקשור לתרבות של לבן. כלום. זה לא שייך שזה יהיה איתי. כי מי שלוקח את זה... שייך לזה. הוא לא יחיה. לא. לא, לא הבנתם מה שאני אומר עכשיו. זה לא גזרה. זה אמירה. תפסתם מה שאמרתי או שוב או לא? לא. האמירה חשובה, זה גרם. אני לא אומר את זה ככללה. אני אומר, יעקב, אני אומר, הוא לא יחיה. אם אתה יוצא מלבן, ואתה חושב שאתה יכול לקחת משם נכסים, וגם אם תגיד אותם תרבותיים או דתיים, אדם כזה לא יחיה, כי זה ימשיך להיות דבוק אליו. זה בדיוק הסיפור של לבן. זה ימשיך להיות קשור אליו, הוא לא יכול לחיות. אנחנו הולכים עכשיו לארץ השם. אנחנו עכשיו צריכים להיות לגמרי נקיים מכל ההשפעה. הוא לא, אי אפשר לחיות עם זה, זה מה שהוא מתכוון להגיד. אף אחד לא שאל פה את חכם איך היא בעצמה מתייחסת לפסלים. נכון. אני אומר, התפיסה של יעקב אבינו לא יכול להיות. הוא לא יכול לחיות. אנחנו צריכים לבנות לעצמנו חיים של עצמאות, ניתוק. ואל תגיד לי, תשמע, זה בניין יפה. זה בניין יפה ששימש כמרכז לנצרות בכל אירופה, ושם כשרצו שהכנסייה באה להגיד שהיא ניצרה את היהדות, אז הביאו לשם את התלמוד וסקפו אותו שם. מה, אתה הולך לתרום כסף בשביל זה? תגיד לי. כל הגלות הייתה ככה. עכשיו סימן שהבנת את השיעור. אם אתה אומר שכל בעיית הגלות שלנו היא זאת, אתה הבנת עכשיו את הכל. כל היהודים שחיו 2,000 שנה, כל הארצות האלה. עכשיו הבנת למה זה קשה. עכשיו הבנת למה זה כל כך קשה. הוא הולך מצפת? מה? השאלה, אני אומר לך, שזה שאלה קריטית, קריטית. כשאתה תגיד לו, תגיד לי, מה דעתך ומה השקפתך ומה הרגשתך על העובדה שהדבר הזה נשרף? מה אתה תגיד? שמע, זה נכס יפה, תרבותי. אתה מכיר את ההיסטוריה שלו? אתה יודע מה נעשה שם? אתה יודע מה הדרשות שאמרו? אתה יודע, שמה אחד מן הדברים שאמרו שהצליחו להציל זה בגד של מלך שהיה שמוך שמה. המלך הזה לא היה אנטישמי כמוהו. שמוך שמה, הבגד של המלך. זה אומר לך משהו? אלא אומר, לא, אני לא ידעתי, אני לא קשור לזה וזה. נכון? כי אתה היית אורח. כשאתה אורח, אתה לא יכול. כל עוד אתה אורח, אתה שייך. אני לא יודע מה יש מתחת למיטה. איזה ידע? אבל יש הבדל בין
כנסייה כזאת שמסמלת כל הרע שדיברנו. והטרפים. וגם בגן יפה, אבל זה שהוא מקור רע, זה גובע על היופי. אוקיי. הטליבן פוצצו את הבודה באפגניסטן. כן. בודה ישן. כן. לא עושה אף שום רע, אף אחד. אף אחד. הוא יעבוד עזרה, והוא תרבותי. עכשיו, יש את זה ביניהם? כן. מה? יש הבדל ביניהם. לא. אין הבדל ביניהם. שום הבדל. אני רואה הבדל. מה הבדל אתה רואה? כי הכנסייה הוא מקור של רע, של יהודים ולא רק יהודים. הבודה לא רואה את זה. אבל זה בגלל. אברהם אבינו שבר את הפסלים של מי? אני רוצה להגיד לך משהו. אני אוהב את העולם. ולכן אני לא רוצה שתהיה עבודה זרה בעולם. לא משנה אם יתנקלו ביהודים או לא. אני אוהב את העולם. כי לכן אני לא רוצה שתהיה עבודה זרה בעולם. כי כל עבודה זרה, תדע לך, היא כוללת בתוכה מה שאתה יודע, מה שאתה לא יודע. מה שאתה יודע, מה שאתה לא יודע. מה היא כוללת העבודה זרה הזאת? אין עבודה זרה שהיא נקייה. אין דבר כזה. זה פראות. זה כתומה. זה המון דברים שחלק קטן אולי יודע. מישהו אמר לי, הייתי באפריקה לפני כמה שנים, והוא אמר לי, הייתה בעיתונים, בסדר? הזמנה לטקס דתי של וודו. נכון? יש דבר כזה? בקיצור, הוא אומר, לפי מה שהיה כתוב, ידעו שהולכים להקריב מישהו. אמרתי מה? הוא אומר, ידעו שהולכים להקריב מישהו. אנחנו לא מדברים לפני 200 שנה, 300, 400, 500 שנה. לפי מה שהיה כתוב, ידעו שהוקרים, שזה טקס שמזמינים והולכים להקריב מישהו, לשחוט מישהו. אתה אומר מה? אני לא מאמין. עכשיו היה פה אחד, שהוא אמר שהוא היה בבוליביה, וסיפרו לו את זה. נכון, אתה זוכר? כן, יצחק היה שם. הוא אומר, סיפרו. הוא אומר, כן, סיפרו לנו שזה קורה. עבודה זרה, זה רע, אבל זה רע לעולם. אנחנו לא רוצים את זה, כן. אני לא רוצה להבין, אולי אחר לבאר, למה רחל לא השמידה את הטרפים? זאת אומרת, יש כאן, בברכת וישלח, פסוק ב', ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם. והתכוונן לזה. והתאהרו בכם. התכוונן לזה. כן. רחל חשבה שהיא תצליח לעשות רושם מאוד גדול על אביה בזה שהיא הצליחה לגנוב אותם. אין איזה מקום דק של שייכות? אני שואל. זה מקום... הטענה של יעקב. ולכן הוא אמר לו יחיה. הוא לא האמין שהחוסר של... לא, הוא אמר, מי שאם היה דבר כזה, הוא לא יכול לחיות. והוא לא ידע שבעצם באמירתו, הוא כאילו בא וכשופט אומר, לא יכול להיות דבר כזה, כי מי שעושה דבר כזה, הוא לא יכול לחיות. הוא התכוון כאמירה. הוא לא התכוון, אני גוזר מיטה על מישהו. לא, אמירה. יש אמירה שהיא כל האמת, ובאותו רגע שהיא כל האמת. מי שלא שייך לכל האמת, אז הוא נפגע. אתה מבין את הסיפור? עכשיו רחל אמרה, אני הולך להראות לאבא. שמה? איך קונבים? מה חשבת? לבן, על ידי הטרפים האלה, הם היו מגלים לו את הכל. זאת אומרת, יש להם כוח. הוא נותן להם כוח או שיש להם כוח? יש להם כוח. כוח, כישוף, עניינים, כוחות אטומה, מה שאתה רוצה. בסדר? רחל אמרה, בוא אני אראה לך. אני אקח את זה, אני אקח את זה, ואתה לבן תשאל את עצמך, מה קורה? למה הם לא הודיעו לי? למה הם לא אמרו לי? הנה אמיתי ולא קורה שוב, ואתה כבר לא יודע כלום. כלומר, לפעמים אתה רוצה להראות למישהו ולהוכיח לו משהו, אז מה אתה עושה?
אתה אומר, מה, אתה סומך על זה? בוא אני אקח את זה ממך. בוא נראה מה זה יעשה. בסדר? אוקיי? משל למה הדבר דומה? אחת אומרת, אני יודעת לקרוא בקפה. אתה אומר, תביא לי בבקשה את הקפה. שותה את הקפה, אומר, מה את אומרת? לפעמים אתה עושה תרגיל כזה, כדי להוכיח לבן אדם, שטויות במיץ עגבניות, נכון? יפה. זאת הייתה הכוונה טובה של רחל. הטרפים שלך מסוגלים לעשות משהו? הנה, בבקשה. למה לא השמידה? מה? למה לא השמידה? אני חוזר ואומר, כי היא רצתה להוכיח לו שבעצם הוא סומך בדברים שהם אבל אבלים. אתה בא בטענה, הטענה שלך זה טענת יעקב. היא לא הודיעה. זה טענת יעקב. זו הטענה של יעקב. לא מודעת. אם היא רוצה להראות שהיא גנבה אותם, כן. אז תראי, הנה, אבא, גנבתי, הנה, אני לקחתי אותם. כן. אבל היא הכפיעה. לא, היא לא רוצה, היא רוצה שבדיוק היא ירגיש שבעצם מה שהדבר שהוא נותן בו הוא אמון, שזה יש בו בעל כוח, הוא כלום, הוא לא פועל. אז היא יכולה לשמיר אותם. זה הטענה של יעקב. זאת הטענה של יעקב. וכשיעקב מגיע לארץ ישראל, הוא אמר את הפסוק שאמר, שאגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו, יש דברים שבחוץ לארץ היה להם כוח, וכשמגיעים לארץ ישראל, אין להם כוח. מי אמר זה? זה יעקב? מה? מי אמר זה? לא, לא. כתוב אצלנו בספרים שכשאנחנו נמצאים בחוץ לארץ אנחנו תחת השפעת השרים. נכון. בסדר? כשאנחנו מגיעים לארץ ישראל... אין. אין. נגמר, השתחררנו. זהו. תגיד, לא, תשמע, אתה לא יכול, מה? זה? אדוני, פה אתה במקום אחר. פה זה ארץ השם. לא שייך, זה מה שאומר יעקב לביתו, הוא אומר רבותיי, ארץ ישראל, תעזבו את הכל, תזרקו את הכל, אנחנו פה מאמינים בשם, פה אין זה כי אם בית אלוהים וזה, שער השמיים, לא להאמין שיש כוח והשפעה לשום כוח בעולם, חוץ מריבונו של עולם, כי עיני השם בא מראשית השנה, ואת אחרית שנה! אני לא הבאתי למה יש מידה אותה. מה זה משנה? תעשה שיעור הבית, תגיד לנו. רב, עד שיטה, עד שיטה, עד שיטה.